המשחק מתחיל. וואו. לא לזוז. היי, אני נויה פרץ, אני תלמידה באורט חולון, אני בי"א, אני בת 17, ואני מאובחנת עם לחץ וחרדה במבחנים. אז זה התחיל בכיתה י', התחילו לדבר לנו על הבגרויות, התחיל פתאום להיות הלחץ והכל. זה הכניס אותי לסוג של סטרס מסוים שלא יכולתי לצאת ממנו. הייתי כל כך נחושה בדעתי ורציתי מאוד להצליח ולהגיע למטרות שלי, והרגשתי חרדה. וגם לפני היה לי את החרדה הזאת, פשוט אני לא ידעתי איך קוראים לזה, לא ידעתי מה היא בכלל. היום אני מודעת לקיומה ואני מודעת אליה. אני חושב שהגיל עצמו, השינויים הפיזיולוגיים בגוף, השינויים במוח, שינויים שלאו דווקא קשורים למשהו חיצוני, זה יותר משהו פנימי. הגוף מתבגר, המחשבות משתנות, בני הנוער משתנים, הופכים מילדים לנערים, לבוגרים. איזשהו תהליך נוירולוגי, גם תהליך כימי שקורה בראש. בנוסף, עם מציאות לא פשוטה, לחצים משפחתיים, מצב ביטחוני לא פשוט. כל מיני תופעות שבאמת גורמות ומקשות לפעמים על בני הנוער להתמודד. קודם כל זה מתחיל בלחץ בגוף, זה מתפשט לרעידות בידיים, זה מתפשט גם למחשבות ממש לא טובות, הלב שלי דופק, הגוף שלי חם, אני לא מצליחה לנשום. אנחנו מתחילים לזהות שיש בעיה בביקור סדיר של תלמידים בבתי ספר, שיש מצבי רוח שונים. העבודה שלי, שאני לפחות רואה את המקרים האלו, היא מול מחנך הכיתה. מחנך הכיתה מתחיל לזהות איזשהו קושי. לפעמים, למשל, בחורף תלמידים מאוד מכונסים, הולכים עם בגדים גדולים, מסתירים את עצמם, או שלא מגיעים לבית ספר באופן תדיר. זה, יודעת, כל יום יש עוד מבחן, עוד עבודה, פתאום מודיעים לנו על עוד איזה אירוע מסוים שהוא כזה, וכל פעם אני כמו לופ, את נמצאת בלופ של חרדה, בלופ של לחץ. זה פוגע לי בשקט הנפשי. ביני לבין עצמי, אין לי שקט נפשי, אין לי את הרוגע הפנימי הזה, את השלווה שלי, שאני הולכת לישון, אני כל יום חושבת על זה, למחרת מה הולך להיות. המון לעשות טכניקות של הרגעה, של נשימה, להתכונן נכון למבחן, אסטרטגיות למידה שיכולות לעזור לתלמיד. כל אחד הוא שונה, אז אין אפשרות להמליץ על איזושהי אסטרטגיה ספציפית, אבל מאוד חשוב, אני חושב, התהליך המחשבתי שעובר על בן אדם ברגעים מסוימים לפני מבחן, לעשות עם עצמו איזשהו תיאום ציפיות פנימי. אני מנסה להרגיע את עצמי ובאמת לזכור שזה רק מבחן, ושאני עשיתי את המקסימום שלי, ומבחינתי קיבלתי 100, כי המקסימום שאני עשיתי הוא המיטב שאני יכולה לעשות. אני גם לפעמים יוצאת להליכות, לנשום אוויר. אם אני כתלמיד או כבן אדם רואה חבר שהוא נמצא במצוקה ובמצב לחץ, קודם כל במצבים כאלו זה לתת הרגשה על הבן אדם שמתמודד עם איזשהם תופעות של מצוקה, של לחץ, לתת לו הרגשה שהוא לא לבד, ושזה נורמלי, ושזה בסדר גם לחוות, לחץ וחרדה. כשיש חבר שיכול לעזור ולתווך ולהסביר במילים ולנרמל את הסיטואציה, ולהגיד, זה בסדר שאתה עכשיו חווה X, Y, Z. אני איתך, אתה לא לבד, בוא ניעזר במישהו, בוא אולי נפנה למישהו מבוגר. פשוט לא להישאר לבד בסיטואציה ולתת הרגשה שזה בסדר. כולנו בני אדם, אנחנו חווים דברים, אנחנו צומחים, אנחנו גדלים. צריך להחזיק לו את היד, להיות איתו ולתמוך בו ככל הניתן. לחץ וחרדה זה דבר נורמלי. אני רוצה שאנחנו נהיה מודעים לזה, שנדע לטפל בזה, ושבאמת נבין שאנחנו בסדר, שאין פה שום דבר רע. ואנחנו אנשים נורמליים לחלוטין, ואני רוצה שאנחנו נדע לדבר על זה ולשתף את זה ולהראות את זה ולא להשתיק את הקול הזה.